מנחי הטקס לינור אברג'יל ואביב אלוש. בצד המחמאות הרבות שקיבלו מנחי טקס הדלקת המשואות, לינור אברג'יל ואביב אלוש, היה פוסט אחד שעורר סערה. בשל תוכנו, אבל לא פחות, בשל זהות מחברו, שופט ונשיא בתי משפט השלום בדרום בדימוס, עודד אליגון. אליגון בחר להתייחס לכיסוי ירושה וללבושה של לינור אברג'יל, והערב, בתגובה ראשונה לכאן חדשות, הוא אומר שהפרשנות לדבריו שגויה, אך לא חוזר בו. א' היא לא אשמה. מישהו ילביש אותה לטקס, ואם יש לי ביקורת זה אליו, כי זה שמגיש לובש מה שאומרים לו, ומי שילביש אותה שיהיה בריא, מה אני אגיד לך? בפוסט שפרסם בפייסבוק כתב אליגון, המגישה חובשת לראשה תרבוש רב קומות כמצווה בימים אלה על נשים שומרות מצוות. מידך, סמלתה האדוקה מבליטה היטב את שדיה המתנוססים בגאון לתפארת מדינת ישראל, זאת כדי לשמח את ליבם של אחינו החילונים, וכנראה גם כדי ליצור אווירה של אחדות בעם. למה שלא יהיה לה כיסוי ראש, אישה דתייה? שיהיה לה, אבל בעיניי שלובשים כיסוי ראש מצד אחד, מצד שני, סמלה סגורה אמנם, אבל מבליטה כל פינה בגופה, מוצנעת ולא מוצנעת. אז זה נראה לי קצת צבוע. וזאת לא בחירתה, היא לא אדם עצמאי? זה פרשנויות שאנשים מחפשים לעשות שערות בקוס של מים. אבל כאן לא הסתיימו הכותרות בסיפור. בהנהלת בתי המשפט ראו את השערה הציבורית ובאופן חריג בחרו להגיב. מדובר בהתבטאות מבישה ואומללה של שופט שלום בדימוס שפרש לפני כ-13 שנים ממערכת בתי המשפט, ומערכת בתי המשפט מתנערת ממנה מכל וכל. אם הנהלת בתי המשפט שיושבים שם אנשים טובים וחכמים מצאו לנכון להגיב כפי שהגיבו, אז אין לי שום בעיה עם זה. אני לא חייב להם שום דבר, ובוודאי שהם לא חייבים לי שום דבר. ואתה לא עד לסערה הציבורית שיש ברשתות החברתיות סביב דבריך? הסערה הציבורית לדעתי היא מלאכותית. יש מי שמוביל ומשפיע, ויש אנשים שמושפעים בתום לב גם. שמו אגב עלה לכותרות כבר לפני שנים ארוכות, כשבצד עבודתו החשובה כשופט, התבטאויותיו כלפי חרדים וכלפי עורך דין נחה עוררו סערה ואף הגיעו לדיון בכנסת. היום כאמור הוא כבר בגמלאות.